ידיים, ובהי, האם אתקן עדיין? האם זה יוביל אותנו למטרה הגדולה? תגיד יו, איך נמצא את כל האמונה? שורשי העץ נוגעים בכוכבים, ציפור שבורה עפה למרחקים. הסתובב יא, הנה ההר מרוקן את הים, בסוף המלך יכתיר את מי שלא רוצה דבר שם. אילם שר, אבוד ברעם את האריה, שמות קדושים מהדהדים בתמונה. רובים יורים פרחים, ננינים מדברים, אבל הגג שלך דולף, והעומד שלך יסתג בפנים. הכוח שלך חלש, כולם קוראים, אל תירדם, יא עכשיו. כשתתעורר יו, העול ישרוף את החושך, כל ניצוץ יתמלא, שורפת את הימים, צלים רכים נמסים. האם אתה מרגיש את מה שאני אומר? אתה בתוכך זה בוער. הסתובב, החץ פוגע בצייד, מפיל אותו, עושה אותו קנה יותר מדי. כביר אומר, מה שאת רואה זה מה שאתה. אם תחזיק בעולם חזק מדי, המוות יבוא ויכבוש אותך. הקסם נעלם, אבל הקוסם תמיד נשאר איתן. החכמים יודעים את זה, האם זה כבר נהיה ברור לך? הכל עובר כמו עלים בנפילת אוקטובר, אבל במאי הכל פורח מחדש. לכל מי שמאמין שיחזור, הברבור ממשיך הלאה, לבד וטהור. כן, הברבור ממשיך הלאה, אל תוך האור. הוא רואה את העולם כמו יריד של זמן, אבל רק הוא נושא את הנצח, הוא לבדו כאן. כך יהיו שם קדוש, והכאב שלך ייעלם, כמו טביעת כף רגל באדמה. זה מה שכביר אומר למי שרואה את השורה האחרונה. שורף את האוקיינוסים, צלים רוקדים בשקט. האם אתה מרגיש את מה שאני אומר? זה מדויק כל כך. אש שורפת את האוקיינוסים, צלים רוקדים בשקט. כביר מדבר בחידות, אבל מוביל אותך אל היעד, אל המסר.